כבר מן ההתחלה, ישראל הייתה משהו שצריך להרכיב. זה היה קשה, אבל התחברנו. הרכבנו מדינה. היום המדינה בסכנה. אנחנו צופים בחדשות ושומעים רק מילים מפלגות וכואבות. הגיע הזמן לעצור את זה. הגיע הזמן שנזכיר. למרות המחלוקות, כולנו חלק מישראל. בבחירות הקרובות בוחרים במי שמחבר בינינו. שמים את ישראל במרכז. דרכנו.